הבכיר של הציונות ועד כה בכיר, איפה שהוא? איזה שנים אנחנו מדברים? מסוף המאה ה-19 עד 1948. כמה שנים כבר התעזרנו? השאלה מה מתייחסים בהתחלה. יש כאלה שהיינו צריכים להמיר אותם בפורמט ישן, בפורמט דיגיטלי ולהעלות אותם לאתר. יש כאלה שהקלטנו אנשים שלא הייתה להם הקלטה מעולם, והקלטנו אנשים שזוכרים אותם מהגן, הילדות. ויש שירים שאנחנו לימדנו את הקהל באירועים שלנו, שורה שורה ולמדים. אז בסך הכל, אם נסתכל על נתונים מספרים, באתר יש כבר כ-2,500 שירים והקלטות, ובסך הכל בשנה של פעילות. הדור שמכיר את השירים האלה קצת הולך ונעלם, אז איך אתה מתמודד? גם הדור שהכיר את היצירות של באך מיד ראשונה נעלם, ובכל זאת אנחנו שומעים ויש ביוטיוב וכולם מכירים את היצירות שלו. קלאסיקה זה קלאסיקה. עכשיו, אתה קצת שונה טיפה בפרופיל מהקהל שיש פה, ואיך הגעת לג'וק הזה? זה לא ג'וק, זה סגנון מוזיקלי, העדפה לסגנון מוזיקלי. אני חושב שרבים, הרבה יותר אנשים, גם בגילאים שלנו, היו מתחברים לסגנון הזה אם הם רק היו מתוודעים אליו. הבעיה היא שהדברים נעלמו מבחינה פיזית, זאת אומרת, תקליטים ש... תחנות רדיו שכל המשמיעים, אם זה היה זמין, אני בטוח שיותר אנשים היו מבין את זה, שומעים את זה. אתה מרגיש שלך יותר גם הגיע לאירועים האלה? זו שאלה, בוודאי, ולא שזה רחוק מהמציאות. יש מסגרות של שירה בציבור שיש להם רק צעירים, 20, 30, פשוט זה יגיע גם לפה. איזה שירה אתה עושה בזאת משהו? אני נושא עם מי, אני זה אבי, אני אמור לה. 51, זה לא יושר. אירועים כאלה כל כמה זמן יש? חודש וחצי, חודשיים, זה כאמור, הכל בהתנדבות, זה לא משהו שהוא מסודר, הוא מופתע, אנחנו מאפשרים. השם של המשפחה והתפקיד? ברק פז, אני אחראי על הנושא ציבור, אפשר לומר. תודה.